אומן, שליח באומה, אנחנו שליחים באומה נברסקה, אשתי הדר ואני, עם המשפחה, ארבעת ילדינו. אנחנו שליחים פה עם משפחת דרייר, בנוסף, יוני ושירן גם שליחים כאן של שליחי המייל. אנחנו שליחי הוראה באופן כללי, באנו לפה להיות מורים, זה התקן, הפוזישן, מה שנקרא, האורגינל, ואנחנו כמובן פעילים בקהילה ועושים מה שיכולים. ברוך השם מרוצים ושמחים במה שאנחנו עושים, ויש לנו זכות גדולה להיות כאן, וכמובן להיות עם מכון המייל, זה עושה את זה אפילו נחמד יותר וטוב יותר. אז אני בחרתי את השיר, ייבנה המקדש, של נעמי שמר, שירו של אבא. למה בחרתי את השיר הזה? כי אני אוהב אותו. לדעתי זה שיר יפהפה, זה גם היה הצלצול שלי בטלפון בארץ, אז כל פעם השיר הזה מזכיר לי את ימי, הימים העליזים בארץ ישראל. אז זה דבר ראשון, אני אוהב את השיר. דבר שני, כמובן זה קשור לשליחות, זה קשור בול, כאילו אחד לאחד, כמו מכסה לסיר. בעצם המשוררת מדברת על בית המקדש, מדברת על השאיפה לבניית בית מקדש, והיא בעצם מדרבנת, אומרת, אם אתה חושב שאתה עושה משהו קטן, אתה עושה משהו לבניין המקדש. אתה אומר, כולה חצבתי אבן, כולה נתתי ארז, מה עשיתי כבר? אז היא אומרת, לא לשב אחי נתת את הארז, ולא לשב חצבת את אבן. גם נראה לך, אנחנו פה בשליחות, אתה חושב, מה עשיתי? אבל דיברתי עם בן אדם פה ועשיתי משהו קטן כאן. אני עוד שנתיים, שלוש, ארבע, עשר שנים, על פי מכון המייל. אבל הלכתי אחרי כמה שנים, מה עשיתי? כולה נתתי ארז, כולה חצבתי חתכת אבן. אבל זה בדיוק פה הדרבון, שכל חציבת אבן שעשינו, וכל אחד מאיתנו, וכל ארז שנתנו, כל דבר הוא בא למשמעות, במיוחד שאנחנו כולנו ככוח אחד, בתוך ארגון אחד, כל אחד במקומו אוסף נוטע ארזים וחוצב אבנים, בסופו של דבר בית המקדש הגדול ייבנה, ולכן אני חושב שזה ממש ממש חשוב לשליחות, שאנחנו לפעמים ככה מאוכזבים וקשה לנו מה כבר עשינו ומה אנחנו משפיעים, אבל שוב, המשורר פה, המשוררת אומרת, לא לשב הכי חצבת ולא לשב הכי נתת, כי בסוף ייבנה מכל זה בית מקדש, שנזכה בעזרת השם. בואו ניגש לשיר. Yeah.
רבה לכולם, ובשורות טובות.